טוב, עכשיו גשם, התחיל הגשם ברוך השם. אז יש, אתם יודעים, יש דברים שהם מנהגים, שהם מנהגים שהם נוצרים, נכונים, לא נכונים, תמיד כדאי לפשפש בהם, לראות אם יש להם בכלל מקור. אז יש דבר כזה, אני לא יודע אם שמעתם, הרבה כן שמעו, שילד נכנס עם מטריה הביתה, אומרים לו, אל תפתח את המטריה בבית, אסור לפתוח מטריה בבית, מכירים את זה? שמענו את זה הרבה, ממתי שאנחנו קטנים, אומרים לו, אל תפתחו, כן תפתחו. אז קודם כל הרב מצליח מזוז, קראתי שהוא אומר, א' כל זה לא הלכה, הוא אומר שהוא ראה שתלמיד חכם אחד כתב, כשפותחים את המטריה בבית ויש תקרה נמוכה, זה מסוכן, זה יכול לפגוע בעיניים, זה יכול לפגוע בעצמך. אבל הירושלמי במסכת תרומות, בפרק ח' בהלכה ג' כותב, שדברים שחוששים להם הבריות, ראוי לחשוש להם, לבדוק אותם. אז הנה בואו נבדוק את המקור, יש את הספר הזה שנקרא מנהג אבותינו, שהוא הביא, הוא ככה חפר וחפר וחפר, והוא הביא את כל המקומות ששאלו את הדבר הזה, ותראו מה ענו לו. אז קודם כל יש ספר שנקרא מעשה אפוד, של הרב יצחק האפודי, והוא כתב שם שאין סמך לדבר הזה בכלל, לא קיים, המצאה של אנשים. ובספר סגולות רבותינו, עמוד 224 שאלה ח', שאלו את הגאון הרב חיים קנייבסקי, זכר צדיק לברכה, האם יש מקום לדבר הזה, והרב שידע את כל התורה כולה, עשה ככה, אמר לא שמענו. ואז יש את הספר של הגאון רבי אהרון יהודה הלוי, יש לו ספר שנקרא ודרשת וחקרת, בחלק ה' על חושן משפט סימן ח' עוד א', תראו איך הוא הרחיב על זה, והוא הביא גם את כל השמועות שקשורים לדבר הזה, ותקשיבו טוב מה הוא כתב. ואני לא מצאתי דבר ברור בזה, אבל דיברתי עם יהודים מארבע כנפות הארץ, ארבע כנפות הארץ הכוונה לארץ ישראל, לאירופה, לארצות הברית ולדרום אפריקה, וכולם שמעו מכזה קפדה. הוא אומר, אנשים, אתה שואל אותם, כל אחד אומר, כן, לא פותחים מטריה בבית. ויש שאומרו שזה מן הגויים. ויש שאומרים שכיוון שבכל בית בישראל חוששים, חוששים מזה חס ושלום, לומר שהוא מהגויים. ויש ששמעו שאם בן אדם יפתח מטריה בבית, הוא לא ימצא את הזיווג שלו שבע שנים. ויש ששמעו חס ושלום שימות. ויש ששמעו שיהיה לו מזל רע שבע שנים. ויש ששמעו שאם הוא יפתח את המטריה בבית, אם הוא לא נשוי ורווק, אז בחופה שלו ירד גשם. גם את זה שמעו. אבל הוא כותב, כאמור, לא מצאתי שום מקור מוסמך לזה, ועדיין צריך חיפוש. אז רבותיי, יש הרבה, אתה נבהלת מהמטריות. אז יש הרבה אמונות תפלות, וצריך לבדוק אותם. יש דברים שיש להם מקורות, כמו אישה שלא תעבור מעל ציפורניים. זה מובא בגמרא, שחס ושלום, אם אישה מעוברת, עוברת מעל ציפורן, היא יכולה להפיל. זה שזה מקור והסמכת. אבל צריך לבדוק כל מה שהיום ממציאים לנו גם, אם יש לזה מקור והסמכת או שזה אמונה תפלה.